אם אתם רואים את הסרטון הזה עכשיו, סימן שנשארתי על ידי הרפד. אני מקווה שנשארתי בין תמותה. ההפיכה להרפד תעניק לי כוחות על. הרפדים הנוצרים הכי מוכשרים, הם הביאו לאדם בעבר את האומנות, המדע, הרפואה, הם עושים את הבלתי אפשרי. אבל זה עלה בדם פעם, שהייתה מלחמה גדולה בין הרפדים לבני אדם. היום הם לא נושכים, רובם, רק אם הם מתחכים לפינה. ולפעמים אין להם ברירה אלא לממש את התשוקה שלהם לדם חם. הערפדים החדשים נראים כמונו ואין דרך לזהות אותם. מדונה, מייקל ג'קסון, לאונרדו דה וינצ'י ועוד הרבה. הם חיים בינינו. אבל לא אמרתי מילה. האגדה מספרת שבסוף חודש שנופל על יום שישי, ערפדים נפגשים כדי למצוא בתולה. אחרי שהם מוצצים את דמה, הם מוסיפים את הנשמה שלה לשלהם. רצוי לא להיות בסביבה באותה שעה. בעיקר אם את... מה שנאמר. אם יש לכם חשד שהרפד רודף אתכם, שום יגרום לו למחנק. שאין שום בפרצוף, הרפד יעלה שם. מלח גס יקבץ להם את הצורה. אורז יאבץ אותו לעצור ולספור את הגרגירים אחד אחד. מה שנותן לנו להרוויח זמן. והפיגיון. ישר בלב, אין הזדמנות שנייה. מראה, זה לא שהרפד לא משתקף, המראה גוזלת את נשמתו. ומילה אחרונה לכל מי שחושב שאני אדם מבולבל. הרפד הוא לא מכונה, אלא בן אדם שעבר מוטציה. אולי, אם נפסיק לפחד מהם, נוכל להגיע איתם לשיחה. כולנו נרוויח, אם נפסיק את מרדף הדם.